עוברים עכשיו לסוכה של עודד מנשה, שלום עודד. שלום לך, שי, אנחנו אכן כאן בסוכה, יש אושפיזינים שמותר להביא אצלנו, זה חוקי. יונתן רזל יהיה פה, ראש העיר, ראש עיר ירושלים, משה ליאון, ראש העיר שלנו יגיע לכאן, ועוד הרבה הפתעות וזמרים ושמחה, כמו שסוכה צריכה להיות. אז הנה אנחנו מתחילים בסוכה איתי, בואו נראה. אתם איתנו כאן בסוכה, סוכה שאנחנו כבר נמצאים עם אושפיזין של יעקב, היום זה בכל זאת יום מיוחד, אני מחובר ליעקב, כי אני לא נולדתי ביום שיעקב הוא האושפיזין של הסוכה, לכן אני אוהב את האושפיזין הזה במיוחד. אנחנו כאן עם הרבה, עם יום עם הרבה אושפיזין, עם הרבה שמחה, סוכה שהיא מעל הטבע, מעל הקורונה, מעל כל הדברים שאתם מכירים, אנחנו עושים פה סוכה כדת וכדין, שמנסים לשמוח, כמו שכתוב, ושמחת בחגיך, וזה מצוותנו, וזה דאורייתא. והראשון שיפתח כאן את מצוות האושפיזין שלי בסוכה הכשרה שלנו, הוא הרב עידו ובר, מה שלומך, כבוד הרב? ברוך השם, חג שמח מנשה, שם חג שמח. ושמח, חייבים לשמוח, נכון? מה זה? צריך לשמוח יותר מתמיד. בדיוק, אז תשמע, אז בדרך כלל, כשיש את הסוכה הזו, אז אמרו, המציאו אותה בסוכות של זמנים, שהביאו אושפיזינים, שכל אחד שמח עם האושפיזין שלו, והיו דברים שעזרו לנו לשמוח. והיום, קצת קשה. כן. קצת קשה. אפשרי, אבל יש מכשולים. אבל זה האתגר. זה האתגר. אתה יודע, אתה לפעמים כשנותנים לך משהו שהוא, אתה מקבל אותו אוטומטית, ככה בצורה מובנת מאליה, אז אתה לא מעריך את זה. היום כן. אנחנו מעריכים את כל דבר ודבר שאנחנו עושים, אנחנו אומרים, ברוך השם, זכינו לעשות. הצלחנו, הצלחנו. הצלחנו, בסייעתא דשמיא. אנחנו נמצאים באמת באושפיזין שהזכרת עכשיו, זה אחד גולת הכותרת, אפשר לומר, של החג הזה. הרי איך, בוא נתחיל מההתחלה, איך קיבלנו את חג הסוכות? יש מדרש מאוד מעניין. אומר המדרש, הבורא עולם פנה לאברהם אבינו ואמר לו, האושפיזין הראשון, האבא הראשון שלנו, הוא אומר לו, תשמע, בזכות שאתה, כשהכנסת אורחים, אמרת להם להישען על העץ, תכף נסביר מה זה, להישען על העץ, בזכות כך אני נותן לילדים שלך את המצווה של סוכה. בזכות זה שנשען על העץ? כן, אמר להם להישען על העץ. לא ידעתי. השאלה שנשאלת, מה הקשר בין להישען על העץ לבין סוכה? אז אני זכיתי שנים רבות להסתופף בצילו של רב מאוד חשוב, קראו לו רב משה ובר. אני בעצם אימצתי את השם המשפחה שלו, כי זכיתי לחיות בצילו 18 שנים, ובגלל הקשר הנפשי שהיה לי, קיבלתי אישור מההורים שלי, אז ככה נקרא עידו ובר. הרב משה ובר כתב ספר נפלא, והוא מסביר הסבר נפלא, מה הקשר בין שני הדברים. הוא אומר כך, כתוב בזוהר הקדוש שהעץ של אברהם אבינו היה עץ מאוד מיוחד. באמצעותו הוא יכל לגלות איזה סוג אורח מגיע אליו. אם האורח, כשהיה נשען על העץ, העץ היה כונס את ענפיו, זה היה סימן שבן אדם הזה לא מאמין בבורא עולם, ואז אברהם אבינו לא היה נוטש אותו עד שהיה מחדיר בו אמונה. כאן הנגש לומר, לא היה כופה עליו, היה מחדיר בו את האמונה, מדבר אל ליבו, מסביר לו בדרכי נועם. ואז האורח המשתכנע, כך כתוב. לעומת זאת, אם העץ היה פורס את ענפיו על אותו אורח, זה הסימן שזה הבן אדם מאמין בכל מקרה, אז עכשיו אברהם שחרר אותו, נתן לו לאכול, לשתות ולא יקב אותו. עכשיו אנחנו מבינים. בוא הבורא עולם ואומר, יש לנו כלל גדול ביהדות, מידה כנגד מידה. מה שאתה עושה, כך עושים איתך בשמיים. אומר הבורא עולם, אתה אברהם אבינו, הכנסת את כל באי העולם תחת כנפי השכינה, לכן השכר שלך שנותן לילדיך מצוות הסוכה, שבשים לב, איך זה נקרא בזוהר? צילה דמיימנותא. זה נקרא, השכך צל האמונה. זאת אומרת, בזכות שאברהם אבינו הכניס את כולם תחת כנפי השכינה, תחת הצל של האמונה, אז אנחנו זכינו למצוות הסוכה. יוצא מכאן דבר מדהים, שכל היסוד של המצווה הזאת של סוכה זה להכניס אורחים. עכשיו, חוץ מזה שיש לנו, כמו שאתה עכשיו הזכרת, את האושפיזין, יש לנו שבעה אושפיזין שמגיעים כל יום, זה שבעת הרועים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. וכל אחד מגיע בתור שלו, זאת אומרת, כולם מגיעים בבת אחת, אבל תמיד יש מישהו בראש. זאת אומרת, לפי הסדר, לפי הסדר, יש רק מחלוקת בין הזו בין הארי הקדוש יותר נכון לבין הפשטנים, כי הרי לפי הסדר הכרונולוגי אחרי יעקב היה צריך להיות יוסף, נכון, הוא הבן של יעקב, אבל לפי הארי הקדוש אנחנו הולכים בפי תורת הסוד, ובדרך כלל רוב האנשים המכריע הולך על פי השיטה הזאת, הוא דווקא אומר שדווקא שזה אחרי יעקב מגיע משה, אבל יוסף זה לא הסדר הכרונולוגי, בדיוק, זה לא הכרונולוגי, אבל יש בזה עניין, כי יוסף הוא יסוד, הוא יש מידת היסוד, אני חושב שהוא הולך לפי הספירות, לפי הספירות, ומשה הוא פשוט נצח, נצח ו-
ואהרון הוא הוד. ולכן זה הולך לפי הספירות האלו. יוסף הוא השישי, הוא היסוד, ודוד הוא המלכות, וזה לפי הספירות, לא לפי הדרך. והשנה זה מסתדר מצוין, כי זה בדיוק, זה יוצא בדיוק דבר יפה, שיום חמישי זה יוסף, אחר כך יום שישי זה דוד, זה יוצא ממש לפי הספירות. בכל מכן, נחזור לענייננו, האורחים זה דבר מאוד מאוד חשוב. לכן כשאברהם אבינו, יש כל אחד מהאושפיזים, כשהוא רואה את ה... הוא מגיע, אז הוא אומר איזה פסוק. מה אומר אברהם אבינו כשהוא מגיע ורואה את הפסוקות שיש אורחים? הוא אומר, אז תתענג על השם. הוא אומר, אני יש לי עונג. אני רואה שהילדים שלי הולכים בדרכיי, הם מכניסים אורחים. עכשיו, הכנסת אורחים, צריך לדעת, אצל אברהם אבינו, נלמד את זה עוד מה, אנחנו מתחילים ללמוד מחדש את חומש בראשית. כן. בפרשת וירא, יש את הסיפור המפורסם. אברהם אבינו, יהודי בן 100 שנים, עשה לעצמו ברית מילה. זה לא כמו בזמנים של הימינו. קשה, כואב. קשה מאוד, כואב, אדם זקן. והוא רצה בכל אופן להכניס אורחים. בורא עולם רצה להפטור אותו מהמצווה הזו. הוא עשה שמש, שתהיה שמש, כדי שהאורחים לא יבואו. אבל אברהם יושב בפתח, והוא אני רוצה שיבואו אורחים. ובסופו של דבר, בורא עולם שולח לו שלושה מלאכים בדמות ערבים, וכשהוא רואה אותם, עכשיו, לפני כן בורא עולם מתחיל לדבר איתו. הוא מדבר עם בורא עולם, אברהם אבינו, ואז הוא אינו צדה את האורחים. אז הוא אומר דבר תמוע מאוד. הוא אומר לבורא עולם, בורא עולם, תעשה לי טובה, תמתין לי רגע, אני רק אכניס את האורחים, להמשיך את השיחה. ופה לומדים שהכנסת האורחים מעל השכינה. יותר חשובה משכינה. הרי זה דבר לכאורה חוצפה, אתה מדבר עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז אתה אומר לו לחכות רגע. יש הכנסת אורחים? או, אבל זה בדיוק העניין. המקור הוא, זה המקור שגדולה הכנסת אורחים. אז איך נכניס אורחים אם לא נותנים לנו להכניס אורחים, כבוד הרב? אז זה בדיוק העניין, שאנחנו צריכים לדעת שלמרות שלא, אתה יודע, יש עוד איזו אמרה יפה, מה זה גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה? ידוע שיש שלום בין אדם לאשתו, בין בעל לאשתו, אז השכינה שחויה ביניהם, שחויה בבית, ואם חלילה אין, אז אש תאכלתם. אז יש אש, כי בורא עולם לוקח את היוד מהאיש, כן. ואת ההי מהאישה, ויש את האש. אז יש איזו אמרה שאומרת, שגדולה הכנסת אורחים מקבלה פני השכינה. בוא נגיד שאשתך לא מרשה לך להכניס אורח. היא אומרת, תשמע, זה בעיה בשבילי, כמה שזה יכול לגרום לך בעיות שלום בית, גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה, אפילו שזה יגרום לך איזה סוג של שלום, איך שלום אבל בית. אבל לא אבל, נותנים אבל, לנו, אבל, כבוד הרב. לא אני רציתי להזמין לו מאושפיזית, אבל לא נתנו לי. אז אני אומר לך שוב, שבעזרת השם זה סוג של אתגר. הרי אתה תחשוב על זה שאחינו ברוסיה, וגם בשואה, ותחשוב על זה גם בוודאי במדינות ערב, תחת שלטונות עריצים, היו סולטנים אכזרים, היו אוסרים עליהם הרבה דברים, לא לאכול מצה בפסח, ולא לעשות דברים אחרים. חלילה, אני לא בא להשוות. כן. להבדיל אלפי הבדלות. אבל יש כאן סוג של אתגר, שאני בטוח שאם אדם רוצה, ראי, הגמרא אומרת, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, אתה מצליח להכניס אורחים. עכשיו בוא נספר לך מה אני עשיתי. מה עשית? אני אעשה לך סוד, סוד, באמת זה סוד. אפילו הבני משפחה שלי לא יודעים, אבל עכשיו לך אני אספר את זה. מה עשית? אני גם נקלטתי לאיזה מקום עכשיו, שבדיוק השנה שאני לא בבית הפרטי שלי, בגלל כל מיני נסיבות, יחד עם משפחתי. פשוט יש בית תמחוי מסוים, שהבית התמחוי הזה הוא על פי הכללים. על פי הכללים הוא נותן אוכל לאנשים סוג של הומלסים, אנשים של בית. פשוט אני לקחתי, אמרתי, כמה עולה אורח? כמה עולה לכם כל הזמן? נתנו לי איזה סוג של סכום מסוים, שלוש פעמים ביום שהוא אוכל, ואמרתי, הוא האורח שלי. ועכשיו אני יודע שיש לי אורח, אמנם פיזית הוא לא נמצא בבית שלי, אבל אני אשקט, אני יודע שיש אורח שאוכל שם. אז לקחת, מה שנקרא, כל זה הקטע הרוחני, לראות את האורחים הרוחניים, לראות את אברהם ויצחק הכל איתנו, והיום זה יעקב, ועוד מעט משה היום בערב. אבל באמת נקבל על עצמנו, שעוד מעט הגזרות האלה יתבטלו, שנקבל על עצמנו להכניס אורחים, ושים לב, להכניס אורחים בשמחה. זה החשוב מכל. שאתה מכניס אורח, אתה צריך לתת לו הרגשה שזה הוא הבית, כמו הבית שלו, כמו הבית שלו. בדרך כלל אתה מברך אותי, ואתה מברך את כולם, קטע הרב, ויש לך כוח ברכה. אדיר. היום יש לי יום הולדת, נולדתי ביוצאין בתשרי. מזל לא גובר. אז אני לכן רוצה לברך אותך. היום פעם ראשונה שאני אברך אותך. שתהיה לך הצלחה. ותהיה גדול בתורה. אמן. ותביא מה שמקרה השפעה לעם ישראל. אמן ואמן. ותעזור לנו לסמוך בחגינו. אמן ואמן. ותביא באמת לנו את כל הקשר לבורא עולם, שנוכל להתחבר יחד איתך לקשר העליון. אמן ואמן. המברך יתברך, ואם תרשה לי מירה אחרונה, הרב שלי היה אומר שלעולם יש טעות. חושבים שברכה אפשר לקבל רק מצדיק, ואילו... כל אידיוט. אנחנו יודעים את זה בגמרא. ואילו... שאידיוט, כי ברכת שמואל. הגמרא אומרת בסרט ברכות, שהקדוש ברוך הוא מבקש משמואל? הוא מבקש ממנו שיברך אותו. משמעאל. משמעאל, רבי ישמעאל. רבי ישמעאל, לא ישמעאל בנו של אברהם. רבי ישמעאל, בכלל. הוא אומר לו, תברך אותי מכאן שכל יהודי, נכון שצדיק, אין מה לדבר, לא מורידים מכוחם של צדיקים, אבל עקרונית, כל יהודי יש לו כוח לברך. אז אני מודה לך מאוד על הברכה, והמברך יתברך. אמן ואמן. עכשיו אני רוצה שמה, יש גם פרסומות פה, אני רוצה גם להעביר לחברים שיהיה פה עם מה להתפרנס. קצת פרסומות, מיד אנחנו חוזרים עם הרבה הפתעות בסוכה כאן, אל תלכו לשום מקום.
אנחנו כאן בסוכה שלנו, ערוץ 20, שמחה למרות הכל. שמחת בחגיך, יש לנו כאן סוכה כשרה, שמחה עם מושפיזינים אחד-אחד כשרים, טובים, בריאים, שהותרו לנו להגיע לסוכה, שיסמכו אותנו ואנחנו שמח אותם. ועכשיו אני בכבוד גדול מדבר עם מנדי ג'רופי, מה שלומך יקירי? מועדים לשמחה, ברוך השם. אתה, הזמנתי אותך שתשמח אותנו. אני בהחלט מודה לכם מאוד. מחפשים מקורות שמחים להתעלות עליהם. אני רוצה להגיד לך ש... קודם כל, באמת תודה רבה על ההזמנה, אבל יש לי, מעבר להזמנה שלך, יש לי שליחות חיים. שהיא? להרבות בשמחה. באמת? אני אספר לך. בבקשה. אני חסיד חב"ד, וזכיתי בימי בחרותי, אני עדיין בחור, אבל... אתה בחור צעיר. להיות במחיצתו של הרבי מלובביץ' כמה שנים. אתה זכית לב... וואו, איזה... ואתה יודע שהרבי היה מחלק בימי ראשון. דולרים. דולרים. נותן, עובר בן אדם, והרבי אומר לו, ברכה והצלחה. זה היה לפני 30 שנה בתשנ"א 91, שעברתי לפני הרבי, אז עובר יהודי, והרבי אומר לו, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. כשעברתי, הרבי אומר לי, מרבים בשמחה. זה היה חג סוכות. והיהודי אחריו, הרבי אומר לו, בחזרה, ברכה והצלחה. אז למה אנחנו מרבים בשמחה? אז... שאלת אותו בטח. אי אפשר לשאול את זה. אתה יודע, החטף הזה שאתה עובר לפני הרבי, זה בדיוק שנייה. כן. אבל בשבילנו כחסידים, שהרבי נותן לך הוראה, זה לא משנה מי אתה ומה אתה, צריך לעשות את זה. ואמרו שיש לי קול יפה לפחות בתחום הזה של, של השירה, אז אני משתדל לשמח יהודים. אז מאז, מ-91 אתה מרבה בשמחה בשירה? לא, עדיין הייתי תלמיד בישיבה. כן. אני זכיתי להתחתן בתשנ"ד, ב-94, ומאז אני שר ומשמח יהודים. ברוך השם. כל הזמן. ושמחת בית השואבה זה אחד השמחות, זה השיא של השנה. בעצם הרבי דיבר על זה כמה פעמים, שהשמחת בית השואבה, מה זה שמחת בית השואבה? כתוב שמשם שאבו רוח הקודש. משם אנחנו שואבים... את השמחה של כל השנה. את השמחה של כל אבל השנה. אבל אם הרבי היה עכשיו חי, אולי הוא חי, אבל לא שאני יכול לדבר איתו, אז אני הייתי אומר לו, תשמע, אני מסכים, בטח, ולשמוח, ושמנדי ישמח אותנו, אבל כן. עכשיו זה לא עובד, כבוד הרב, אתה איש כזה קורונה, הייתי מספר לו. הפוך. ואיך הוא ישמח, למי הוא ישיר? קודם כל, אנחנו אסור כחסידים... אסור להתקהל, אסור, אנחנו... לי, אסור להביא לו חבר'ה שיש עודד, אנחנו כחסידים רוצים לראות בכל דבר חיובי. הרבי אומר לך שאתה לא צריך, כדי לשמוח, להיות בתפארה של במה ותאורה ואשן. הרבי אומר לך, תהיה שמח אתה. איך אתה תשמח? אתה צריך לשמח. אני צריך לשמח. הוא אמר לך לשמח. אז עכשיו, כשאנחנו בסגר, אז אני החלטתי שאני מוציא את השמחה מהסגר. ואני לוקח מדי ערב בבית, אנחנו מפעילים מוזיקה ורוקד עם הילדים. זה שמחה עצמית. אם אתה לא שמח בעצמך, אתה לא יכול לשמח. אתה יכול לשמח אחרים, זה יהיה כהצגה. אבל עכשיו מתגלה אתה, העצמי שלך. השמחה אצלך, בוא נראה אותך עכשיו שמח, בלי כל מיני מרכיבים. אז אתה מצליח, ברוך השם, ואני מברך אותך כך, לשמח את עצמך, אבל איך בכל זאת אתה יכול קצת לשמח את עם ישראל? תכף נראה כמובן דרך הערוץ שלנו. אז קודם כל, דרככם אני יכול. אני רוצה להגיד לך שאני מוזמן המון לאירועים של זום. יש קבוצה של יהודים, של כל מיני... בוא תשאיר בזום, אני אשאר בזום. אני כשליחות חיים, אני לא יכול לסרב לשום דבר. כל עניין של שמחה שאני מוזמן, לצערנו, אם זה אנשים שהם לא מרגישים טוב, אם זה אנשים שחלשים, אני משתדל לקיים את השליחות הזאת, כי זה באמת שליחות חיים. וזו גם פרנסתך, בזה אתה גם נכון, זה משלוח ידך. זה משלוח ידי. אתה לומד תורה ושר. כן. הגדרת את זה מצוין. הגדרת, נכון? הגדרת את זה מצוין. ובעצם, זה בגלל שהרבי אמר לך ושמחת בחגיך. נכון, נכון. אצל חסידים, מילה של הרבי, מילה לא, אחת. מילה אחת של הרבי, זה לא בגלל ש... לדיפלומטיה או להעביר איתך את הזמן. הזמן של הרבי יקר, המילים שלו מכוונות, והרבי רואה אותך לפנימיותך, מה התפקיד שלך המוגדר. וזכיתי שהרבי אמר לי במפורש, מרבים בשמחה, אז אני ראיתי... זו הייתה פעם אחרי שפגשת אותו, אותה שנייה, אותה... לא, הייתי שנים לפני זה, מ-87 התחלתי לנסוע לרבי. אז הוא לא דיבר איתך? עברתי, אבל זכיתי שבשנת סוכות התגלה לי בשנת תשנ"א, ב-91. חיכה עם הבשורה, עם הייעוד. התגלה מאז. הוא לא גילה לך את הייעוד לפני זה. כן, הגיע הזמן. תשמע, אז איך אתה יכול לסדר לי לשמוע מה הייעוד שלי? אולי תבדוק לי את זה עם הרבי, משהו דרך הספרים הקדושים, איגרות הקודש. שאלתי באמת רב. כתוב בגמרא, יש ביטוי, במה אבוך זהיר תפה.
שאל אחד התנאים, במה אבא שלך היה לו את העניין הסגולי שלו המיוחד? אז במה אני, העניין המיוחד שלי, במה העניין המיוחד שלך? במה? אז הוא אמר לי, אותו רב אמר לי, היום זה בזמן שאנחנו נקרא את הגאולה השלמה, אז אנחנו צריכים לעשות את זה בבחינת חטוף ואכול חטוף ושתה. זאת אומרת, מכל מה שיש לך מצווה לחטוף, תעשה. אם יפנים, בתוך זה ייפול הייעוד שלך, אז תעשה. אתה יכול לדבר ולשמח ולעודד יהודים, תעשה את זה. אתה יכול לעשות חסד, תעשה את זה. אתה יכול להתפלל טוב, ללמוד תורה טוב, תעשה את זה. תחטוף מהכל, ומה שיהיה הכי קל או ברור או חזק, שם תישאר. מצד אחד יש בחסידות מוסבר שהדבר שהכי קשה לך לעשות, זה אולי העניין שאנחנו לא קוראים לעניין הזה, אנחנו לא משתמשים בביטוי כל כך לתקן, אבל יכול להיות ששם זה הדבר שאתה צריך באמת לתת את הפוש היותר רציני כדי לתקן את... תשמע, כבודו, אני קודם כל רוצה גם... לא כבודו, אני מנדי. אתה מנדי הצדיק, שאתה בטח משמח ומברך אנשים. שמעת לך, יש לי יום, אני נולדתי ביוזיאל בתשרי. אה, זה היום היום הולדת שלך? היום שלי מולדת, ואני יכול לברך אותך. וואו, אתה יודע ש... אני חייב להרוויח ברכה איתך. מולדת זה אחד מהמבצעים, סליחה שאנחנו מרחיבים פה, אבל הרבי בן אדם חשוב שאפשר לדבר עליו המון. הרבי, בתפשין ממחת, הרבי יצא במבצע שנקרא מבצע יום הולדת. ש? למה? ביום הולדתו של אדם, מזלו גובר. מזל זה הנקודה הנשמתית שלו. שם נוזל לו כל, המז... נוזל כן, לו כל העושר, כן. כל השפע. אז היום יש לך כוח מאוד גדול, וכל זה צריך לעשות לו שמח. כן, היום, אז, יום הולדת, היום... נעשה, אבל אני מברך אתכם, שניכם, גם את אשר גבאי. גבאי. הקלידן המקסים שלך, וגם אותך מדי שבאת, תמשיכו לשמח את כל עם ישראל. תודה רבה. וגם אתם תהיו מבורכים באושר ובעושר, ובעונג רוחני וגשמי, גם יחד. אמן, אמן. אמן ואמן. תודה רבה על הברכות. תכף תתארגן לקראת הזה שאתה הולך לשמח אותי עכשיו, כי מגיע לנו פה בסוכה. תתארגנו על השיר, אני בינתיים יעבור, אמרת חב"ד, יש לנו פה את חב"ד בדובאי. אני מדבר עם חב"ד בדובאי. שלום לכם, מה שלומכם שם בדובאי? שלום רב, מה שלומכם? ערב טוב. זכינו, עם מי יש לי הכבוד? קוראים לי מנחם לסוב. כן, שלום, מה שלומכם? ואתה בדובאי שם, ספר מה קורה בדובאי עם הקורונה. כאן זה בדובאי. אני נמצא בבית חב"ד של הרב לוי דוכמן, באמת זכות נפלאה. קורונה, לא קורונה, יש כאן שלום, יש פה ממש... המיוחדות שנמצאות כאן, כאן יש לראות הסוכה מאחוריי, המרכז היהודי פה. איך אומרים, כאן אפשר להרגיש מה זה סוכת שלום. ממש. תגיד לי, ואיך זה שם עכשיו בתקופה הזו, איך זה להיות בדובאי, עם בחב"ד, עם כל ה... בכל זאת, זו תקופה קצת אחרת, אפשר לומר. סוכה אחרת. יש כמובן, שומרים על כל הכללים. כן, הסוכה כמובן עם השמירה על הכללים, social distance, כל הדברים שצריך. אבל ביחד עם זה, לא מוותרים על המצוות של החג. אפשר לברך על דלת מינים, אפשר לבוא לברך בסוכה, להגיד לחיים, כל אחד מוזמן, הסוכה תמיד פתוחה. יש כאן המון אנשים שמצאים, המון מבקרים, מהארץ, מהעולם. אז בעצם מתי הקמתם את חב"ד בדובאי? זה עד עכשיו לא היה שם, היה שם חב"ד. זה ממש טרי-טרי, נכון? היה כאן... לא. האמת שחב"ד נמצאת פה כבר לפחות 5 שנים, קצת יותר אפילו. רק שמסיבות, כמו שאתה מבין, לפני כל ההסכמים והכל, אז היה מתחת לרדאר, אבל הרב נמצא פה כבר 5 שנים כבר. זה קיים כבר הרבה זמן, רק שלא ידענו, זה היה ככה, מה שנקרא, מתחת כן. לרדאר, ועכשיו אתם כן. יצאתם מהארון, מה שאומרים. כן, כולם אתם, פה. כולם ידועים, אז אפשר לבוא לדובאי ולהתארח אצלכם בסוכה. לטייל בסוכה, לאכול אוכל כשר, יש פה מסעדות כשרות, בבניין הכי גבוה בעולם, הבורג' קליפה, יש כבר מסעדה כשרה, יש הכל פה באמת, מכבד ומקבל את כל הישראלים מכל מקום שם. 100%. אנחנו ניפגש כנראה בדובאי בקרוב, אני מקווה. אני אקח את אשתי לבקר אותך, יקירי. אני בטוח, אולי אתם רוצים לראות הסוכה. אני כבר רואה אותה, אם אחריך אנחנו צופים בכל... אני רואה את הסוכה כל הזמן, והיא סוכה מדהימה וקשרה, ומלאת אור, וענני כבוד מכסים אותה, ממש רואים את זה מכאן. כן, זכות נפלאה, ברוך השם. אז כולכם מוזמנים, גם בארץ, מהעולם, מכל מקום שנמצאים. ושיהיה חג שמח לכל עם ישראל. אמן, תודה רבה למאחרך. חג שמח, תודה רבה לך. ועכשיו בוא קצת נשמח. בוא נשמח, בוא גם אתה יכול לשמוח איתנו שם מדובאי, ואני אשמח כאן עם מנדי ואשר. חבר'ה, בואו, צמחו אותנו. תרעידו את ליבנו. סוכה שלא עמך
וחיים ושלום. אוי, ג'סט עלינוס, הוא כאן, סוכת רחמים וחיים ושלום. אוי, ג'סט עלינוס, הוא כאן, סוכת רחמים וחיים ושלום. אוי, ג'סט עלינוס, סוכת שלא ימחו, סוכת רחמים וחיים, וחיים ושלום. אוי, ופרוס עלינו, סוכת שלא ימחו, סוכת רחמים וחיים, וחיים ושלום. Rosalino, sukat shloi mecho, sukat rachamim v'chayim, v'chayim v'shalom. Rosalino, sukat shloi mecho, sukat rachamim v'chayim, v'chayim v'chayim v'shalom. אפשר לרקוד בבית, חברים. אוי, הרחמן, לו יקים לנו את סוג הדמיד הנופלת. אוי, הרחמן, הוא יקים לנו את סוג הדמיד הנופלת. הרחמן, לו יקים, יקים לנו את סוג הדמיד הנופלת. הרחמן, לו יקים, יקים לנו את סוג הדמיד הנופלת.
יאי! כל הכבוד למנדי ולאשר גבאי. כל הכבוד לכם, שימחתם אותי מאוד. תודה, תודה. עכשיו אנחנו, רבותיי, אתם יודעים שבימים רגילים שאין סוכות וימים ימי חול, אני ככה נמצא כל יום בשש בערב ובודק עם העם, מה קורה בעם. וישאל העם, אמיתי. ואנחנו היינו, גם אני הפעם, יצאתי קצת קודם, אמנם מוקדם יותר, לבדוק מה קורה עם העם בתקופה הזו, איך שמחים, למרות הכל ואף על פי כן, איך מצליחים לשמח חג הסוכות. אז שימו לב מה ליקטתי לכבוד השידור שלנו, משאל עם, איתי, אבל לא בסוכה, מחוץ לסוכה, שימו לב. ענת, מה קורה? למה, את הכל בסדר? הכל טוב, הכל מצוין. אומרים שבחג, חוץ מהמצב, חג סוכות חייבים לשמוח. אנחנו שמחים, אבל לא עם המצב הזה. זה דבר כזה, המצב, זה המצב, עם זה צריך לשמוח. בסדר, שמחים בבית, בבית, לא בחוץ. הנה, בואי קצת לפה. תגידי, אבל מה זה אומר? יש לך סוכה? אין לי סוכה, אני בבית, מפחדת לרדת למטה. הכל בבית. כן, הנה, ככה. תגיד לי, אבל אם היה לך סוכאים, והיית יכולה להזמין אנשים, את מי את מזמינה סוכה שלך? את אף אחד לא הייתי מזמינה. למה? רק את המשפחה. כי אני מפחדת. לא, בוא נאמר ואין קורונה. בוא נשים, קורונה ניצחה. אני אזמין את כל העולם שישב. תגיד לי, אבל מי היית רוצה, אחי? מי היית ככה? המשפחה שלי. רק את המשפחה? רק את המשפחה. אין לך איזה מנהיג, איזה מישהו, איזה כוכב טלוויזיה שאתה רוצה להזמין אותו אלייך? לא, אף אחד. לא אוהבת אף אחד בלב? לא. רק את המשפחה? רק את המשפחה. וואלה? רק את המשפחה. את מזמינה את אשתי? אם היא רוצה לבוא, בכיף. אבל לא מזמינה, אם היא רוצה שיתפלח. שיתפלח, רק את המשפחה. אין כמו המשפחה. מי זה המשפחה? תספרי לי על המשפחה שלך. יש לי משפחה מדהימה. משפחה... הם שמחים עכשיו או שהם קצת עצובים? לא, הם שמחים, כולם שמחים. כאילו, על המצב אנחנו לא מוותרים. על המצב לא מוותרים. מה את עובדת? במה את עובדת? במה אני עובדת? אני עובדת במסעדה, במאמא סואם, בשבע. עובד, עובד, הולך? הולך, משלוחים עושים, טייקאווי. אוכל בשפע, מסעדה עיראקית. עשינו גם פרסומת בינתיים. מסעדה עיראקית. את עיראקית? אני עיראקית. וואלה, איזה כיף, זה כבוד גדול. עכשיו אני מבינה מה עצמך, כי את עיראקית. לא קשור, כל עדה שמחה בזה שלה. את שמחה למרות המצב, אני יכול להגיד את זה? למרות המצב, אני שמחה, כן. כי כתוב בתורה ושמחת בחגיך. נכון, חייבים להיות שמחים. אני שמח שפגש לך, את הרמת לי את המצב רוח. שיהיה לכם חג שמח, ושהקורונה תלך מאיתנו. אמן, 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 אמן. שרון, בואי, מה את עושה בחיים, שרון? אני קופאית בסופר. איזה קופאית, ועובד, הסופר עובד טוב עכשיו. כן, הסופר עובד חזק, אבל עצוב, מדכא. מה זה, שמחת בחגך? מה דכא? זה חג סוכות. עצוב שבגלל הקורונה אתה רואה הכל סגור, עצוב. עצוב לך בלב? כן, כי כזה. תגיד לי, אבל... חגות ריקים. יש לך סוכה? עושה לך סוכה? עשינו סוכה. את מזמינה אורחים? עשינו. מזמינה אושפיזים? שבע אנשים אנחנו. אז מי את מזמינה, אבל חוץ מהמשפחה הגרעינית? מה היה מותר? אני מזמינה איזה שכן שהוא נכה. הזמנו אותו גם כן. אושפיזין שכן לו מה זה? כן, אז גם כן, כי הוא לא הולך לבת שלו. והזמנתי את חברה שלי, חנה. וזהו, מהאנשים שהם לא משפחה. איך חנה עכשיו? איך התקופה עם חנה? איך עם חנה? היא אישה בת 60, היא לבד, הילדים שלה מפחדים להזמין אותה בגלל הקורונה. אז איך שמחים ככה עם כל הקורונה הזה? אני רוצה להגיד שאני עובדת בסופר, והם לא בסדר, בסופרסל, והמנהל נוזף בי שאני נוזפת בלקוחות, בסופרסל, בבני ברק, ביש חסד, והמנהל נוזף בי שאני נוזפת בלקוחות, למה הם בלי מסכה? אל תעירי לאנשים, הוא אומר לי. צודקת אבל, את שומרת על החוק. הנה, שהוא ישמע, ואני אמרתי לו שאני אגיד בטלוויזיה, הוא לא יכול לפטר אותי, אני 8 שנים, הוא בסופר שנה, אני 8 שנים. בדיוק. בקיצור, תראו איך השמנתי, אני גם בפייסבוק. נהדרת, לא. אתה יודע כמה זה, עכשיו אני הולכת עם מטפח. מקסים, את נראית בשיאך, אני אומר לך, אני מכיר אותך שנים, אפילו לא נראית ככה יפה. כן. אני סלב, אני סלב בפייסבוק, אני סלב. תדעי לך, לא סתם סלב, את גם שמחה בתקופה שאנשים לא שמחים וזה עושה מה... לא, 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 לא. ושמחת בחגך, והיית... אך שמח, ושמחת... וחג... אני מתאים עליי, אני עושה בידור, אני שמחה. את משהו. אני באה עכשיו לסופר שלך. עצוב, עצוב שככה ריק. תגיד, את מזמינה את ביבי לסוכה שלך? בטח, בטח, מזמינה את ביבי. את שרה? את כולם. את שרה, את כולם. כולם, נזמין את כולם לסוכה. כולם יהיו אושפיזין שלך.
כן, כן, כל עם ישראל שיבואו לסוכה. כן, היא הכי טובה בעולם, אנחנו אוהבים אותך, מזל טוב. תבואו לרחוב אהרונוביץ' בבני ברק. קדימה, כולם באים, כולם איתך. אסור 10 אנשים. אנחנו נפתור את זה, נשים אותם בקפסולות. כן. אותם, זה תהיה סוכה של קפסולה. בקיצור, אני מהכיפור הזה נהייתי דתייה. אמן. הלכתי לבית כנסת לתפילת הנעילה. ו? 20 שנה לא הייתי בבית כנסת. כל הכבוד, את מספר אחת. אתה חוגג את החג? בטח. אתה חוגג את החג? לבד. לבד? אני סוליקו. סוליקו, וואי, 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 ומה? אתה לא רוצה, ואתה לא יכול להזמין חבר מהמשפחה אולי, משהו? הם לא יכולים לצאת, יש סגר. אם היית יכול להזמין כל מי שאתה רוצה בעולם, את מי אתה מזמין? איזה אושפיזין? הייתי מזמין את הילדים שלי. הם הכי חשובים לך? הכי חשובים, כן. אין לי יותר חוץ מזה. תגיד לי, אם היית יכול להזמין סתם כזה, מישהו שאנחנו כולם מכירים, איזה מנהיג, או איזה אישיות רוחנית, את מי אתה מזמין? נתניהו. תסביר למה נתניהו היית מזמין לסוכה שלך. אני איתו לאורך כל הדרך, ואני מבסוט ממנו, וזה שעושים לו את כל הצרות האלה, והוא בכל זאת שורד, זה דבר לא רגיל. מעל הטבע. מעל הטבע, ממש מעל הטבע. הוא, עם כל הצרות שהוא עובר, ובכל זאת הוא מחזיק מעמד, והוא איתן, והוא חכם, הוא נבון, וגם פיקח. אבל אם הוא בא, הוא בא עם שרה. אם הוא בא, הוא בא עם שרה. יבוא, יש מקום. ברוך השם. יבוא. הלוואי. יאללה, בוא נזמין אותו. אני אוכל לראות אותו. יאללה, גדול, ואתה תשמח בחג, למרות כל המצב. אני כבר למעלה מ-16 שנה, לבד. אני ובורא העולם. אולי אני אמצא לך איזה שידוך, מה אתה אומר? הלוואי. מהפה שלך לאלוהים. בן כמה אתה? 75. אתה צעיר, 75. ואתה מחפש לך אישה. נכון. יאללה. אתה גר איפה? פתח תקווה? פתח תקווה, רחוב הרב מימון. רחוב הרב מימון, פתח תקווה. איך, מה השם המלא? יוסי לוי. יוסי לוי, 75, נראה 25. אנא, בחורות. דירה, נו... חשוב הדירה. 14. איזה דירה, איזה דירה אבל? דירה 14 על 1. 14 על 1, אז אם אתם מתקשרים ל-14 על 2, זה לא. זה 14 על 1, זה גם קומת קרקע על בניין של 6 קומות. וזה הוא, ב-75, מחפש אישה שתהיה איתו ותבלה איתו את חייו, כי הוא מקסים, נכון? נחמד מאוד אצלכם. אתה רוצה שאני תדפוק בדלת מישהי ותתחתן איתך? אין בעיה. אתה מוכן? אין בעיה, אני בן אדם מסודר, ברוך השם. יהיה לה מה לאכול. חי לבד. לא, אתה תחיה עכשיו בזוג. אין בעיה. צריך להתחתן עם רב והכל. כן, כן, אין לי בעיה, בוטק, אין לי בעיה. אני מארגן לך את הכל בלי נדר, אתה תגיד לי שאם אתה התחתנת, שנביא לך את הרב המתאים, ונקים משפחה בישראל. אין בעיה. לא יודע אם כבר אפשר, אבל היום כבר... בוא ננסה, בוא נתחיל לזוז. תראה, משפחה, אתה יודע, זה לא חובה, אבל בוא ננסה לפחות את הדרך. תהיה בריא, בנשה. אני מוער לך שאתה, אני שמחת אותי מאוד, אתה חלק מהשמחה שלי, ואני מקווה שיהיה לנו שמחה גדולה לכולנו. תכתב בספר החיים, בספר הזיכרון, בספר מחילה וסליחה וכפרה. אמן. וכן כל הצוות פה. אמן. שיהיה לכם כל טוב, חתימה טובה וגמר חתימה טובה שיהיה לכם. שמחתי לדבר איתך. תזמין את הרחוב שאתה גר, שאני מזמין את זה עוד פעם? הרב מימון, 14. דירה 14, 1 על 1. מימון, דירה. כן, 75, מחפש אישה צעירה. כל הכבוד. חבר'ה, קדימה, תודה רבה. כן, כאן זה היה משאל עם. תמיד זה משמח לפגוש ולראות, אבל עכשיו אנחנו חוזרים לסוכה, לאושפיזינים שלי, כל פעם יש אושפיזין חדש, מעניין, ועכשיו בסוכה שלי אני מארח את קובי סלע, מה שלומך יקירי? הנה, תוריד את המסכה, יש לך גם... מועדים לשמחה. יש לך עניבה, כפי השכח שלי. כן, הקוי שלך, המסורתי. כל הכבוד. אז יש לנו היום בעצם את האירוע היומי החשוב שלנו, שזה בעצם השמחה הגדולה של ערוץ 20 ב20:30 בערב. שמחת בית השואבה, בעצם סדרה של מופעים שנקראת סוכות לייב. אתמול התחלנו עם בבנייני האומה, ידידיה מאיר הביא יופי נכון. של ערב שם. הערב אנחנו ממשיכים, לאורך כל השבוע בעצם ערוץ 20 משדרים משם, מבנייני האומה מירושלים. אם אני צריך לתת איזה כמו זעזפה של ערוץ 20? אפשר לומר, כן, אפשר לומר. זה בלייב, זה יתרון גדול על כל מיני דברים אחרים שנעשים לא בלייב. כן, לא, גם השידור עצמו בלייב, אז כן. התחושה היא תחושה שאתה באמת... תראה, כל שנה בתקופה הזאת של חול המועד, אנשים מבלים, אנשים יוצאים מהבית, נכון, רואים הופעות. יורדים לסוכה, בשלב מסוים ממצים פלוס מינוס, ואז רוצים לראות קצת שמחה,
לכל הקהילות, לכל הגוונים של היהדות הדתית והחרדית. בסוכות מנצלים את זה למצעדים שנתיים, לפסטיבלים, לסוכות את השואבה, להופעות, להרבה הופעות השנה, כמו שאדוני בטח שמע. יש איזה... זה בלתי אפשרי. יש איזה בג קטן שלא מאפשר לנו. שפוצץ לנו את התכנון. בדיוק. וערוץ 20 עשו מעשה מאוד יפה, מאוד, מאוד מדליק, וגם מאוד מרגש, כי בסוף כל האנשים שנמצאים בבידוד, אני כמו חצי או יותר מהמדינה, יצאתי מהבידוד רק בערב החג אחרי שלושה ומשהו שבועות. למה? כל מיני קרובי משפחה בתורם, ואתה יוצא החוצה ואתה אומר לך, די כבר, ריבונו של עולם, שיהיה איזה משהו. אז האנשים האלה שעוד לא יצא להם להגיד, די, ריבונו של עולם, תביא פה קצת חופשיות, הדרך היחידה שלהם להתחבר למה שקורה, זה דרך מופעים, דרך שמחה, דרך המצלמה והמסכים. וכן, ומה שקורה הערב, אמור להיות סוג של שמחת בית השואבה, נחמדה מאוד. זה השמחה האמיתית, כי אנחנו רוצים לשמוח, ואמרתי שלא קל לשמוח השנה. השמחה האמיתית זה הלוויים בבית המקדש, בוא. טוב, אבל זה עוד לא. זה מה שיש לנו בינתיים, עד אז, בדיוק. זה יגיע בקרוב. בינתיים צריך לאכול משהו עד הארוחה המרכזית. נכון, זה המתאבן, כן. אז מה המתאבן שלנו היום ב8:30? ספר מה הולך להיות. אני לא רוצה לספר הכל. אבל תן לנו כמה דובדבנים. יש שני יונתנים, אחד יונתן רזאל, שמארח את אמיר בניון. רק תעצור פה, בוא נתענג על זה קודם כל. אז יאללה, בוא איתי, נו, מה? יונתן רזאל מארח את אמיר בניון. כבר מספיק, אתה יודע מה? כבר מספיק. תהיה הקהל שלי, יהיה לי שם איזה בן אדם אחד שיושב בכל בענייני האומה. זה יהיה לי עונג. אז, ויש את יונתן שיינפלד, אומן צעיר מאוד, שבמצעד שאני מגיש, אני מגיש את המצעד של המוזיקה החסידית כבר איזה 20 ומשהו שנה, כמעט 30, והוא צעד במצעד ושידר אצלי כילד פלא. היום הוא כבר זמר מוכר וחזק ומצליח, והרכב מוזיקלי אדיר, לא כמו ההרכב המוזיקלי של מנדי, הרכב מוזיקלי של ארלה נחשוני, גם הוא כישרון מוזיקלי מאוד מאוד חזק, מצליח מאוד, הולך להיות ערב פצצה. רגע, אז אתה כאילו המנחה, אתה בעצם מקשר בין הזה, ואנחנו בעצם רואים פה זמר אחר זמר, יש פה איזה קטע, יש פה איזה... הזמרים גם יעשו דואטים ביניהם, כפי שאפשר לנחש. יהיה ממש... ערב משותף. יהיה מרגש, יהיה שמח. 8:30 בערב ערוץ 20, שגם משודר בכל חי. השמועה אומרת שזה ב8:20 כבר. 8:20 כבר מתחיל. רדיו כל חי וגם בגלי ישראל, אני יודע. רדיו כל חי, אתר ישראל היום, אתר הידברות, אתר כיכר השבת, אתר בחדרי חרדים, ובטח פספסתי מישהו ובטח יענישו אותי על כך, רדיו כל חי כמובן. ממש כולם חוגגים את הדבר הזה. כמו שאמר פעם מגיש של האירוע הזה אתמול, דידיה אמר, מה שלא תפתחו, תמצאו אותנו שם. ממש, כן. תגיד לי, איך אתה מתגבר על ה... איך אתה שמח בחג הזה? תשמע, זאת שאלה שאת כל המרואיינים שלך אתה שואל. זה דאורייתא. ואני רואה את השאלות, ואני מת לשמוע מה עונים האורחים שלך. זאת בעיה, כי זה לא שאני אגיד לך, שים עניבה במרקם קוי שלך, או שים עניבה במרקם של שכח, ואתה תשים... אגב, יש גם עניבה עם מרקם של שכח. אני אם הלך עם עניבות... אם היית הולך עם עניבות, הייתי מפנק אותך. אז תפנק אותי באיזה עניבה. רוצה את העניבה של ושמחת בחגיך? לא, לא, לא. אוקיי. בקיצור, זה לא משהו לשמוח, זה לא משהו שאפשר לתת פקודה וזה עובד. אנשים קשה להם לשמוח, איבדו את העבודה שלהם חלקם, משפחה במצוקה, הורים שחולים או שלא חולים, נמצאים בהסגר. או שמבודדים כבר חצי שנה. מבודדים. ביקרתי את אמא שלי לפני כמה דקות במסגרת האישור שאני יכול לנוע איתו ברחבי הארץ, וזה קשה, זה קשה. אנשים באמת חסר להם, אז מאיפה אתה מביא את העזות להגיד להם, חבר'ה, תשמחו. על מה אני אשמח? חייבים. על מה אני אשמח? אז יש כל מיני אמצעים, יש כל מיני מניפולציות. לייב, 20 לייב. נכון. יש מניפולציות, יש דברים שמסמכים אותך, אתה יכול לראות את המשפחה בווידאו, אתה יכול לשתות לחיים עם המשפחה בווידאו, זאת אומרת, הלחיים צריך להיות אמיתי, כן? כן. אבל יש כל מיני קומבינות ומניפולציות שעושים כדי לשמוח בכל זאת, אבל השנה זה אתגר רציני מאוד, ומי שאומר שהוא שמח ועושה את זה בקלות, אני ממש מקנה בו ומת לדעת איך ה... רמזו לי שצריך להתחיל את זה אפילו בכוח, גם אם זה לא בא מן הלב. להתחיל בכוח. ואז אם המעשים נמשך הלב והשמחה מגיעה באמת. ראיתי את השידור שלך אתמול עם הבחוצ'יק שלימד אותך לצחוק. כן, צחקתי איתו. תן לי אותה עוד אחד. מעולה. ככה הוא לימד אותי, שמע. יפה מאוד, כן. אני התחיל מאוד מלאכותי, בסוף צחקתי הביתה, זה לא להאמין. כן, זה נכון. אנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו ככל מה שאפשר. תסמכו את כל עם ישראל. נשמח, די בטוח שנשמח את עם ישראל די בקלות,
כי באמת המופע הזה הוא מופע פצצה. תן לי שיר אחד בטוח שיהיה היום, שאני יודע מה קורה. אני לא רוצה לגעת בליינאפ. אולי נדבר עם אחד המופיעים שמופיעים שם היום? כן, אתה יודע מה, אני יכול לסדר לך שיחה עם יונתן רזאל. אתה עובד עליי, באמת? כן, קטן עליך. מעולה, אז עד סוף התוכנית. מה זה, יש לי זמן, אני יודע מה. יש לי יום הולדת היום, אני רוצה לברך אותו. לך יש יום הולדת? כן, אני נולדתי בי"ז בתשרי. אחי, מזל טוב, אז אולי נשאיר לך יום הולדת. מנדי, תבוא, נשאיר לו היום יום הולדת. אחרי זה, אני רוצה שיונתן רזאל ישיר לי. יונתן רזאל יכול לדבר איתי עכשיו מהעולם שם, אתה חושב? לדעתי, עם כל הקווי שידור שיש, קטן עליהם מסדר לך את זה. אז חכה עם זה בסוף. מצוין. עכשיו יש אנתרופתית יקרה, שהיא אומרת לי שהיא יכולה דרך האתרוגים וארבעת המינים להפיק דברים מאוד משמחים. אתה יודעת איזה? וואו. ריבה, כן. לא רק ריבה, בוא תשמע. אני רוצה לדבר איתה עכשיו, נראה אם אני יכול... שרה? כן. את איתנו? הוא לא מאמין לי, קובי, שאפשר להפיק המון דברים מהאתרוגים. תספרי לנו קצת על זה. אוקיי, אז קודם כל מועדים לשמחה, ואני מצטרפת לברכות מזל טוב ליום הולדתך. כן. כן. אז ככה, אז אני באמת מבדילה בין האתרוגים שהיו פה עד תחילת המאה ה-20, לבין האתרוגים שמגודלים היום. זאת אומרת, האתרוגים שמגדלים היום הם אתרוגים שמטרתם לקיום מצוות ארבעת המינים, והמטרה של המגדלים זה שככל שהם יהיו, האתרוגים יהיו יפים ומודרים ולא פגומים, וככל שהם יהיו יותר, אתה יודע, מודרים, אז ככה נוכל לקיים את המצווה יותר טוב. ולכן, וזאת החשיבה פה בגידול של האתרוגים של היום, של המאה ומשהו שנים האחרונות. ולכן גם הריסוס הוא מאוד גדול, זאת אומרת, הריסוס של האתרוגים היום הוא מאוד גדול, כי זה לא מיועד בעצם לכתחילה למאכל, כך שאם אנחנו בעצם אוכלים אתרוגים שבעצם נועדו, אומרים לנוי, אבל לקיום המצווה, מצוות ארבעת המינים, הם לא מיועדים למאכל, ויש לנו קצת בעיה עם זה. מעבר לזה שעושים מזה ריבות, וכי הטעם הוא טעם קצת קשה, מכינים מזה ריבות ומוסיפים לזה הרבה מאוד סוכר, שגם מוריד את הערך התזונתי של זה, של האתרוגים. אבל האתרוגים היו פה עוד מתקופת המקרא, ולא היו אתרוגים באמת שאתרוגים טבעיים, שלא נגעו בהם ולא יד, בלי ריסוסים, באמת יותר בריאים, באמת כל הרופאים, הרבה מאוד רופאים יהודים שחיו בימי הביניים, הרמב״ם ואסף הרופא ויעקב צהלון ובטוביה הרופא, כן, כל הרופאים הידועים לאורך הדורות דיברו על סגולותיו הטובות של האתרוג. אתרוג. אבל היום לצערי הרב, האתרוגים, מה שאנחנו משתמשים, אתרוגים שאנחנו היום אוכלים, שאנחנו היום מברכים עליהם בסוכות, הם לא כל כך מתאימים למאכל, פחות מתאימים, הם מאוד מרוססים. נכון שאנחנו אוכלים פירות מרוססים, לא כולנו אוכלים אורגני, אבל כאן מדובר בריסוס, התקנות של הריסוס הן תקנות לא של, כמו של ריסוס של פירות שמיועדים למאכל, לא כמו תקנות של ריסוס של ירקות שמיועדים למאכל, אלה תקנות אחרות, פחות מחמירות, כמו תקנות של ריסוס כותנה שמיועד קודנה מיועדת לבגדים, או כמו תקנות של ריסוס של פרחים לנוי, כן, אלה תקנות אחרות ופחות מחמירות. אז נכון שהשמן אתרוגים היה שמן, הוא שמן טוב, אפשר להפיק מאתרוגים שמן טוב, ובאמת מפיקים מאתרוגים שמן גם היום, אבל אני מניחה שזה לא מאתרוגים, אני מקווה גם, שזה לא מאתרוגים שאנחנו מברכים עליהם במהלך החג הזה, אלא באמת מאתרוגים אולי שמגדלים אותם באופן עצמאי בגינה. אז בעצם הרסתי קצת את האתרוגים. יפה, אנחנו שמחים על כך, שרה, אבל אנחנו רוצים גם לברך אותך, את בירכת אותי, ואני גם רוצה לברך אותך, כי יש לי ימונת היום שבאמת תמשיכי לתת לנו רק בריאות עם האתרוגים האלה, ותמשיכי לעזור לנו, לעם ישראל כולו, דרך השיטות והרעיונות היפים שיש לך, והדרכים שאת באמת מפיצה כאן בזכות האתרוגים, ובכלל, שנהיה רק בריאים, מושרים ושלמים, ותודה רבה לך על הכל, שרה. לבריאות, שלום. תודה רבה, תודה רבה. קובי, היית? קח את המיקרופון, אל תשכח. מגניב. מגניב? כן. אתה מחובר למוזיקה כבר הרבה שנים, נכון? שנים, ברוך השם. תן לי את החמישה, לדעתך, זה מצעד כזה, אנחנו עושים מצעדים באיזו. וואו, התקלת. חמישה מהשירים היום שהם ה... היום? היום, בתקופה הזאת, של תשפ"א, או תשפ"א. היום די ברור ש...
ישי ריבו הוא סוג של זמר השנה כזה, כמעט בכל כלי התקשורת הדתיים והחרדים שמתמודדים על התואר הזה. השירים הבולטים הם שיר שממש בחצי שנה האחרונה תופס ומתנגן בלי סוף, חסד של אברי מירות. חסד, יוסי גרין הלחין, חסד שבחסד, פשוט זה בלופ אינסופי, ויש עוד כמה טובים, אבל באמת חסד בולט מעבר לכל דבר אחר השנה. תן לי עוד איזה אומן אחד, יש איש ריבון, אני מסכים איתך, זה כבר מעל הזמן. אתה יודע, האומנים הגדולים זה עדיין אברהם פריד ויעקב שווקי ומוטי שטיינמץ וכל מיני כאלה. אני חושב שגם אברהם פריד עם אוטוטו שלו, אוטוטו, אוטוטו, אתה עוקב? אני עוקב קצת, כן. נשתדל. לא ראיתי אותך מדרג במצעד שלי, וזה חבל. כדאי שתצטרף, מעלות נקודה FM. מה הסוד של אברהם פריד? אני חושב שהוא מנש כזה. אני שומע את זה מכולם. כולם, זה פשוט תפס את כולנו. הוא מנש, הוא מגיע לבמה, הוא מתחבר לציבור, לא משנה אם יש לו, אין לו כיפה, איזה צבע, איזה גודל, איזה מרקם. כן, רואה קהל, קהל חילוני מגיע לתופעות שלו. מתחבר אליהם מאוד, מדבר בגובה העיניים, או מזמר בגובה העיניים. קלאסה. הלוואי כולם ככה. ממש. כן? להיט. יש את עקיבא שתפס תאוצה. הוא היה פה הרבה בערוץ, הראינו אותו כבר פעמיים, הוא גם הושר פה והופיע אצלנו לא מעט. ולדעתי הוא גם מופיע במסגרת השבוע הזה, לדעתי כן, אם אני לא טועה. כן, כן, ראיתי את השם שם. הוא כישרון שפורץ. שבעצם גילה אותו ישי ריבו. נכון. לקח לו קצת זמן, אבל, וגם הצוות של ישי ריבו מנהל אותו, אז כאילו כנראה הוא יישאר באותה אווירה, אותם מנהלים. יש לנו כישרונות אדירים, יש פה זמרים אדירים, יש פה מלחינים, יש פה יוצרים, רק צריך קהל שיבוא ויקשיב להם. אז תראה, אז היו כאלה שפיצחו את המגבלה ועשו את זה באמצעות הופעות מקוונות. היו כאלה שהספיקו כמה הופעות כאלה קטנות, ובמקרה של ריבו אפילו הוציא אלבום של כל ההופעות כדי לשמור את הציבור בחוויה הזאת. אז מיד אחרי הקורונה שהיא קצת יפתחו, הראשונים שיפצו זה הם. אני מודה לך, קובי, וישנה בעצמך. ויאללה, בוא, נתראות בערב. 8:20 בערב, לייב 20, אנחנו נהיה איתך. ערוץ 20 ובכל מקום שאפשר. תהיו הופעה, חיה עם גדולים הגדולים, פרסמות, ומיד חוזרים עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חוזרים עכשיו לסוכה של עודד מנשה. שלום לך, עודד. תודה, שי, אנחנו בסוכה, ואנחנו רוצים רק אושפיזינים משמחים, כי אנחנו רק רוצים לשמוח בחג הזה למרות הכל. אז עכשיו אנחנו מתחילים, בסוכה איתי יש לנו הפתעה, האושפיזין הכי מכובד שהכרתם. מתחילים. אנחנו פותחים עכשיו את השעה השנייה בסוכה כאן עם כבוד ראש העיר של בירתנו ירושלים, משה לאון, מה שלומך? בסדר גמור, חג שמח. איזה כיף שאתה פה, תשמע, אנחנו, נדבר בשם אשתי, כל כך אוהבים את העיר שלך, ובמיוחד בתקופה האחרונה. נהדר, אני ממליץ לך לעבור גם לעיר הזו, על מנת שאתה ורעייתך והילדים תהנו מכל יום, מכל רגע. אנחנו באים הרבה ילדים, שיסגור לך פה את כל העיר. אתה יודע, נאמר לי אחרת שעיר ללא הפסקה, אני אומר לך שירושלים זו עיר ללא הפסקה אמיתית. אני חותם על זה, כי אני בפועל, אני כמעט כל שבוע פה, פחות פעם בגלל ערוץ 20, ובכלל כמעט נמצא פה הרבה זמן, ואני רואה את העיר, אני חש אותה, אני מטייל בה, בבקרים, בערבים, ואני אומר לך, תוססת רוחנית וגשמית, מה שנקרא. הכל, הכל, וזאת עיר מדהימה, וזאת עיר שהולכת להיות הרבה יותר טובה לתושבים שלה. היא הולכת לקראת התפתחות גדולה מאוד בשנתיים, למה? שלוש. קודם כל, אנחנו בתנופת בנייה אדירה, גם בניית מגורים, גם בניית מקומות תעסוקה, גם הכבישים. תראה, בכל מקום פה הכבישים פתוחים. אתה יודע, אני כבר יומיים מנסה לעצור את עבודות התשתיות בירושלים כדי לא להפריע לתושבים שישנים בסוכות. וזה, ברוך השם, אני מקווה שהיום הצלחתי, אבל כל כך הרבה פרויקטים, ועברנו אחד, אחד, אחד על מנת לעצור, וברוך השם, תשמע, אנחנו בסגסוג ובפריחה. תשמע, יש לך אבל אתגר, אמרו, משה לא מגיע, ראש עיר, תן לו אתגר, כי אם היית עכשיו ראש עיר לפני 5 שנים, היה לך באמת קל להעיף את העיר לשמיים, אבל קיבלת פה שנה לא פשוטה. לא, אתה לא אשם, כולנו לא אשמים, זה עולמי. זה עובדה. זה עובדה. זה עובדה שאני קיבלתי. זה כמו שאנחנו קיבלנו את הסוכות לשמוח בחג הסוכות, שיש לנו קורונה. בהחלט. וזו משימה כמעט בלתי אפשרית. האמת שאנחנו נמצאים כאן כבר חצי שנה במשימה כמעט בלתי אפשרית. בהתחלה קיבלנו אותה, חשבנו שעד פסח זה יעבור, ואנחנו עוברים מחג לחג, מחג לחג, ואנחנו הגענו כבר לראש שנה, יום כיפור, סוכות, נראה מה יהיה בחנוכה. זה ימשיך גם לחנוכה, כנראה. וכמו שאתה יודע, ירושלים, כל חג היא חוגגת כדת וכדין, ואנחנו עושים את הכל
על מנת שבסופו של דבר התושב בבית הוא ימשיך ליהנות מאווירת החג. כלומר, גם בראש השנה, גם ביום כיפור, גם בסוכות עכשיו. איך? אנחנו עושים אין סוף אירועים שהם ללא קהל, אירועים שהם בשידורים. אגב, גם כאן, בערוץ 20, אנחנו עושים את זה. נכון. ואנחנו עושים את זה בהרבה מקומות. אנחנו מגיעים לקהל ופשוט מנסים לעשות להם את הכיף של החג, גם באווירה וירטואלית או באווירה של דרך תקשורת. דרך הדיגיטל. דרך הדיגיטל, בהחלט. אבל בכל זאת, שמע, אני יודע מה קורה פה בסוכות אם עכשיו לא הייתה קורונה. נכון? חגיגה. הייתה חגיגה. אני היום חשבתי על זה בבוקר, לי היה ממש עצוב, הייתי בברכת הכהנים. משהו שאנחנו מכירים כבר, אתה יודע, 50 שנה עושים את הברכת הכהנים הזו. אי אפשר להגיע לכותל ביום הזה. אי אפשר להגיע, ומאות ואולי אלפי כהנים מברכים אותך. נכון. והיום היו כמה עשרות, וזה היה פשוט עצוב, אבל מצד שני, זגעו לי התמעות בברכת הכהנים. למה? משום שזה ריגש אותי. אני רואה שלא משנה מה יהיה לעם ישראל, אנחנו תמיד נזכור את האירועים המיוחדים הללו, וגם ברגעים קשים כאלה, גם כשאסורה התקהלות, ויש מגבלה להתקהלות, עשינו את ברכת הכהנים, שמרנו על המסורת, שמרנו על האהבה המיוחד שהייתה שם הקהילה שרה נפלא. כלומר, זה גורם לנו להמשיך ולא להתייאש, ולצפות ולהתפלל רק לטוב. ראיתי את הסליחות גם בירושלים, שלא, ממש לפני שבוע לא מזמן, והייתי גם בכותל, ואני רואה, ואני נמצא, אני מראיין שם אנשים, אוכל, תשמח, תשמע, הכל בסדר, יהיה טוב, כמו שאתה אומר, אתה אומר דברים נכונים, אבל העיניים רואות, והן לא מתחברות נכון, אבל האמונה, הפנימית. האמונה היא נותנת לנו למעשה את הכוח להמשיך. הרי אין לנו ספק שבסופו של דבר, התקופה הזאת, בעזרת השם, היא תעבור. ואתה יודע, אני ככה משווה את זה ליום צום. אז אנחנו ככה בשעת המוסף של יום כיפור. אני מאמין שאנחנו כבר אוטוטו מגיעים לנעילה של הסיפור הזה של הקורונה. אני בהחלט מאמין בזה. ואנחנו תמיד ברגעים האלה, דווקא בזמן המוסף, אנחנו חושבים, וואו, מה אנחנו הולכים לעשות בערב, בצאת הצום, מה אנחנו הולכים לאכול, איך אנחנו הולכים לחגוג. אז גם כאן, האופטימיות, הזיכרון הטוב שיש לנו מהתקופה של לפני הקורונה, אנחנו כולנו, זה מה שמחזיק אותנו ברגעים האלה, להמשיך את הכל, להגיד מילה קצת, לשרוד, לעבור את התקופה הזו, וכי אחר כך יהיה לנו טוב בעזרת השם. אני אתן לך דוגמה, גם הנושא של העסקים כאן בעיר. העסקים פה אין ספק שהם אכלו אותה קשה מכה. כמו בכל רחבי המדינה. אבל כשאני מדבר עם בעלי עסקים ואני רואה חשבון לשעבר, אני אומר להם, תקשיבו, צריכים לשרוד את התקופה הזו. אסור חס וחלילה להגיע לפשיטת רגל, אסור להגיע למצב של חידלון. תעברו את התקופה הזאת, בואו נשרוד כולנו את התקופה הזו, על מנת שיום לאחר מכן יהיה לך את כל הכוח להתרומם ולצאת קדימה, ואני חושב שאנחנו בכיוון הזה. אין ספק שברגע שהדבר הזה ייגמר, תהיה התרוממות עצומה. חבל על הזמן, במיוחד אגב פה בירושלים. תהיה פה היסטריה. אין לי ספק שכל היהודים שמצפים להגיע, כמה חודשים כבר רוצים להגיע לכאן, היו רגעים להגיע במטוס, בשנייה אחת הם עולים במטוס ומגיעים לישראל, הם כבר חצי שנה נמנע מהם להגיע, אין לי ספק שהתיירות פה... יהיו פה פקקים. כן, אין לי ספק שהתיירות תגדל. ואני אגיד לך עוד משהו, אני גם חושב שתהיה עלייה, תהיה עלייה גדולה ולירושלים. ואנחנו בזמן הזה, יש דבר אחד שאני מבטיח לך, לא בזבזנו יום אחד על פיתוח העיר. אנחנו מתעסקים בפיתוח העיר, מתעסקים בבניית העיר, ואנחנו מכינים את עצמנו ליום שאחרי, שבאמת אנחנו נרגיש שהתקדמנו רבות ואפשר לקלוט פה עוד אוכלוסייה חזקה, עוד אוכלוסייה טובה, ושירושלים תהיה הרבה יותר חזקה ממה שהיא עכשיו. בהחלט. אני רואה פה אוכלוסייה אבל מאוד מגוונת. אתה יודע, נורא קל להיות באיזו אוכלוסייה כמו בני ברק שיש בה איקס אנשים, או בתל אביב, ופה אצלך אתה צריך לנהל את זה וללכת לפעמים קצת, לדעתי, בין הטיפות, כי יש לך פה את כל המפלגות. נאמר את זה ככה. אחרת זה לא היה תפקיד מרתק. התפקיד הזה הוא באמת תפקיד מרתק ובמיוחד. אנחנו למעשה מדברים על כמיליון תושבים בירושלים. מגוונים. שיש שם ערבים, יש שם יהודים, יש שם חרדים, יש שם חילוניים, יש ציונות דתית. יש מהכל והרבה. ובסופו של דבר, אני ראש עיר של כולם. אני עושה את זה בוקר, צהריים ולילה. אני חושב תמיד על כלל האוכלוסייה. ובסופו של דבר, אני חושב שאנחנו נמצאים במצב שהתושבים סך הכל מרוצים. אני בקשר טוב איתם, אני איש של אנשים, איש של התושבים. איך, מה זה בקשר? מה, אפשר להתקשר להגיע? הרי לא אפשר להגיע, אני רוצה להגיע לראש העיר עכשיו. אני אראה לו טלפון, משה, בוא דבר איתי. אני לא אספר לך סוד, זה שהוא גדי גלוי, אבל האנשים שולחים לי וואטסאפים, אני בקשר שוטף איתם. מאיפה אני יודע שהיו קשיים של הפרויקטים של התשתית שהפריעו לאנשים לישון בסוכות? איך אתה יודע מה? שלחו לי וואטסאפים. אגב, גם בגלל זה אני הפסקתי את העבודות, כי
אתה יודע, יש קטע שאנשים לא מבינים, שרק דתי מבין את זה, שבסופו של דבר בסוכות ישנים בסוכה. חלק גדול מהאנשים. אני? ואז אתה מפריע להם מעבודות השתיות, זה לא צחוק. אני נמצא תן שם. תן להם שקט. אתה נמצא שם, אתה רואה? אז אתה אומר שאתה ממש מחובר לתושבים שלך. כן, אוהב אותם, לא רק כמחובר, אני גם אוהב אותם. זה לא מטריד, זה, זה שכאילו משגעים אותך, זה... לא, לא, אני, חלק אני בתפקיד כדי שישגעו אותי. עד זה, כדי כך. כן, בהחלט, בהחלט. אני מרגיש שאני בתפקיד של שליחות, ולעשות הכל של התושבים כאן יהיה טוב, ובהחלט מגיע להם. אז תן לי מה החלום. הנה, עכשיו, יש לך את החלום, באים אליך שני מלאכים, תן לנו מה אתה רוצה. הנה, אנחנו פה, ירושלים, איך היא תיראה עוד שנה? החלום, תראה, קודם כל, ש... כמובן... בית המקדש, כמובן, שזה הדבר הכי טוב שיכול להיות יקום לנו. יקום במהרה בימינו. אבל עד ש... אגב, אני בטוח שאחרי זה יהיה הרבה יותר טוב. אבל בתכלס, כלומר, כשאני מדבר על היום, החלום שלי זה שירושלים תלך ותתפתח, היא תתחזק. תבוא אליה האוכלוסייה החזקה שאנחנו כל כך רוצים, שפעם הייתה בעיר, וכרגע אנחנו יחסית לאוכלוסייה הזאת. אנחנו מתכוונים לחזק אותה, אנחנו מתכוונים לחזק את האוכלוסייה, להביא לפה הרבה מאוד תושבים שהם גם יתפרנסו כאן, גם יגורו כאן, ויעשו כיף פה. תזכור, עיר ללא הפסקה הזאת, ירושלים. תשמע, אני הייתי פה בכמה מקומות, אני, אשתי ואני, שיש לנו קצת יום אחד, שילדים אפשר ככה להגיד להם, חבר'ה, תחכו כבר, אמא ואבא חוזרים, אנחנו גונבים לירושלים. כי אנחנו באמת חושבים שהעיר הזאת מביאה איתה. אבל עזוב, יש לך, חסר לך עוד צעד אחרון, לעבור לפה, ואתה יכול לעבור ואתה תהנה, מבטיח שאתה תהנה. אני מאחל לעצמי את זה, לנו את זה. תשמע, בדרך כלל אני אבקש לך שתמיד תעזור לי ותברך אותי, כי אתה ראש העיר שלנו. אבל היום, בגלל שיש לי יום הולדת, אני אעשה לו שם לא עזר פעם, ואני אברך אותך. מזל טוב. כבוד ראש העיר, שתזכה להגשים את כל החלומות שלך. אמן. שתשפיע לעם ישראל טוב. אמן. שתצליח גם בגשמיות וגם ברוחניות. אמן. שתמשיך להיות איש כמו שאתה, טוב ושמח, ושירושלים תזכה לעוד הרבה שנים איתך כראש העיר. תודה רבה, ולך אני מאחל שיהיה לך הרבה בריאות, הרבה נחת מהילדים, ותמשיך להיות אתה. אמן. תודה רבה. תודה. אנחנו עכשיו עוברים קצת לפרסמות, ומיד אחרי זה, עם עוד אושפיזנים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו כאן בסוכה, ואנחנו כמובן, כמובן, אני אומר, כמובן, אושפיז זה אחד ואושפיזין זה אורחים, אבל אני כדי להסביר לכם שאנחנו פה עם הרבה אושפיזים, אני אומר אושפיזינים שלי, אבל כמובן זה בסלנג וזה לא אמיתי, ועכשיו יש לי כבוד ועונג להזמין שניים אהובים, גיטית ועודד שפירה, מה שלומכם? ברוך השם. ואתם שוב מיוחדים, כי אתם שונים. אתם ביחד, משלימים, אך שונים. גיטית, ספרי לנו בדיוק למה, מה המיוחד שבזוגיות שבכם? כל מועדים לשמחה. בזמן יחס לססון. ומה שמיוחד, וחגים כן, מה שמיוחד בעצם זה קודם כל החיבור והאחדות. כל כך חשוב דווקא היום בימים כאלה, כשאני רואה וליבי קצת בוכה כשאני מסתכלת החוצה. ואני אומרת שבעצם כוחנו באמת באמת באחדות, ויש משהו דווקא בלהבין שהשונה הוא לא נגדך, הוא לטובתך, אם אתה תהיה מוכן לפתוח עיניים, להרחיב את הענוף, ולראות איך זה בעצם משרת את האחדות ולא הפוך. אז אתם האחדות, למרות שאתם שונים. זאת אומרת, את שונים מאוד. תסבירי במה השוני, במה השוני? במה השוני, במה לא. במה השוני, תסביר אתה, עודד. במה השוני. תראה, אנחנו עשינו את המופע של הטייס וחסידה. תכף נהיה קטע ממנו. אז זהו, אז הטייס, מטוס וחסידה באוויר, הם טסים, אבל כל אחד בנפרד. כשחסידה פוגעת במנוע של מטוס, זה לא קטע נעים. אז יש פה הרבה... לחסידה או למטוס? גם וגם. גם לחסידה וגם למטוס, זה לא נעים לשניהם. ואנחנו בעצם באים משני, אפשר להגיד משני כתבים, אבל זה לא, אנחנו לא בכתבים, כל אחד מאיתנו יותר יתקרב אחד לשני. ברוך השם. ברוך השם. באמונה, מה זה מתבטא, כתבים? במצוות? תראה, זה מתבטא באמונה, במצוות, זה מתבטא בהחלט, אבל... אתה טייס? אני טייס. ואתה בא מבית של טייס של... אני בא, אני טייס, אני בא של בית של טייסים, אבא טייס, אח טייס, ואנחנו משפחה של טייסים. אני רק, ואני חזרתי בתשובה בזכות טייס, עם אופיר לנגר, שהוא טייס. אתה מכיר אותו? את אופיר לא מכיר, אבל אוקיי. הוא טייס שחזר בתשובה, אז יש גם דברים כאלה, כמו שאתה יודע. נכון. שקצת מקשים. תראה, אני בכלל חושבת שאנחנו סוג של נס.
בכלל, זוגיות זה סוג של נס, ואנחנו נס מעל הטבע. כך אני רואה את הדברים. מכיוון שבעצם אנחנו סיבוב שני. סיבוב שני שבעצם היינו בסיבוב ראשון. זאת אומרת, אנחנו היינו חברים בגיל 20, כל אחד הלך לדרכו. את התחתנת והוא התחתן. הוא התחתן, כל אחד עשה ילדים, שלושה ילדים לעודד. בזוגיות הראשונה שלך כבר חזרת בתשובה? לא. עוד לא? לא, אנחנו בסיבוב השני התחלתי לחזור בתשובה. זאת אומרת, כשהוא הכיר אותי... דווקא עם עודד הטייס שלא בעניינים? דווקא עם עודד הטייס, ודווקא, כן. וזה בעצם, באמת, תראה, הדברים הם נראים מאוד כיפים ומאוד, אבל כפי שגם אתה יודע, אני מניחה שעברת גם את שלך, הזוגיות הזו היא זוגיות מאתגרת, והיא זוגיות שהיא לא מתייפייפת. היא זוגיות שנותנת לך לפנים את האמת שאתה צריך להתמודד איתה. זאת אומרת, אין פה... כל אחד לעצמו. כל אחד לעצמו. אין פה, אי אפשר להגיע לפינות. זאת אומרת, יש לנו את כל אחד בדרכו, ומה ש... כשאני אומרת נס מעל הטבע, זה אומר שזוגיות כזו עם מנטליות כל כך כל כך שונה. עם אמונה שלפעמים יש, לפעמים אין, ולבוא אחד לקראת השני ולעשות את הוויתור האמיתי. לא מהפה לחוץ. זה ויתור כואב, זה ויתור מה, שהוא... מה, תן לי דוגמא, מה זה ויתור? ויתור של מה? במה את מבטרת? קודם כל, הוא לא בחר. אני בחרתי. אז במה את מבטרת? לא, הוא לא בחר כאילו לחיות אני, בחיים אני כאלה, לא בחרתי, התכוונתי. אני לא בחרתי, תראה, אני כשהכרתי אותה, אז התפללה. אותה בסדר. אוקיי, בסדר גמור. זה אני יכול לחיות את זה בשלום. היה בסדר גמור. הפעם הראשונה שנתקלתי בבעיה זה כשבאו חברים בשבת ואמרו בוא נלך לקטוף פרחים ואמרה לא קטפים בשבת. לא, לא, אני לא בא. וזה ככה הדליק לי איזה מנורה אדומה קצת רגעלה. אז הקשיים היו לכל אורך הדרך, כל פעם. מה זה, הביא לוויכוחים? כן, תראה, אחד הדברים שהיו לי קשים, בהתחלה זה פנן, זה היה לכיפק, מה זה... אישה נהדרת, יפה, חמודה. אבל יום אחד מגיע לנו בן משפחה ומביא מתנה. אני פותח את המתנה, אני אומר לו, מה זה? הוא אומר לי, מתנה בשבילך. מה, פותח את המתנה, פלטה, פלטה חשמלית. אחלה מתנה. פלטה לשבת. אמרתי לו, מצוין, אתה יכול לקחת אותה בחזרה. אני לא צריך, אנחנו לא צריכים. הפלטה זה היה קטע בשבילי מאוד מאוד קשה. זה הזעזוע הראשון. זה לא הזעזוע הראשון, אני קורא לזה קו פרשת המים, ה-PNR בשפת הטייסים, ה-Point of No Return, כאילו, מפה... זה או זה או המנורה במקרר. יפה. המנורה במקרר לקח... אתה דורך על כל ה... כמה שנים, לקח כמה שנים. יש טייס דתי, התייעצתי איתו, אמרתי לו, תגיד, מה, אני, מה זה, המנורה במקרר, אני לא מוכן. אני לא מוכן לפתוח. מה אכפת לך, המנורה? הוא אומר לי, מה, אתה יודע איזה כיף זה לפתוח את המקרר ושאין אור? נכון. אז האמת שבאמת, בשבילה זה היה די בסה לפתוח את המקרר ושיש אור. אז איך אומרים, קפצתי שיניים, עשיתי את זה, והרבה פעמים אתה מגלה שאותן בריקדות שאתה נלחם עליהן, זה די שטויות. כאילו, באמת, כאילו, על זה לריב. בטח המנועה במקרר. על זה לריב. בואו נראה קטע מההופעה שלכם, מופע, נכון? הטייס והחסידה, בואו נראה קטע מזה שנוכל לך, שהצופים הבאים גם כן יתאמו על מה אנחנו מדברים. בואו שימו לב לקטע מתוך ההצגה. נכנס עם אשתי למסעדה. שלום, אתם קשרים? שלום, אשתי. ראינו ביחד את השלט בחוץ. הם קשרים. בא המלצר. מה תזמיני גברתי? איזה בושות! אני פונה למלצה, היא יודעת לדבר, היא תכף תדבר, כולם ישמעו! וואי, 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 מה זה, תספרו קצת, מה, איך זה קרה שאתם מופיעים, אתם בכל זאת, לא התכוונתם להגיע לשם? לא, אנחנו לא שחקנים. ממש לא. אז איך נוצרה ההצגה הזו? האמת שמתוך מצוקה. כן? כן. תראי, מצוקות וקוראים דברים טובים, אולי גם זה סימן לבאות. מתוך מצוקה, לא, מצוקה שאני, בדיוק, אני ראיתי שהוא, באמת, שאני מתקדמת, ואני מתקדמת, ואני פותחת פערים, וזה הדבר האחרון שרציתי לעשות. ואותי היו מזמינים לספר סיפור, סיפור חיים שיש לי ככה תחנות מעניינות, וכל פעם שהייתי יוצאת, הייתי משאירה אותו מול הטלוויזיה, ואני הייתי הולכת ו...
להפיץ אור, קודש וכו' וכו', ומצאתי את עצמי עומדת מול קהל, צופים, ומספרת על מסירות הנפש של הבעל שלי. מדוע? מכיוון שאני בחרתי. זאת הדרך שבחרתי, אני יודעת למה בחרתי אותה. אני מאמינה, אני עושה את זה מתוך שמחה ומתוך, אתה יודע, מתוך התלהבות וכו'. והוא... אני בחרתי, אבל לא ידעתי למה אני נכנס. בדיוק. מה? אני בחרתי, אבל לא ידעתי למה אני נכנס. ואז אמרתי, רגע, למה אני לבד פה? למה אני לבד על הבמה כשאני מספרת אותו? רק צד אחד גם. ורק צד אחד ואני מספרת אותו. ולאט לאט התחלתי לכתוב. בעצם איזה שהם, לכתוב תמונות מחיי הנישואין. ואחר, אמרנו שגם הוא יופיע. זהו. מכיוון שהוא יודע לספר סיפור, ואת זה אני מכירה אותו, מאחורי הקלעים, שאלתי אותו יום אחד אם הוא מוכן לעלות על הבמה. הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, לשליחות. איזה שליחות, על מה אני מדברת, אבל... תראה, אני זרמתי איתה. היא ביקשה, אני, מה שהיא מבקשת אגב, אני עושה. בדרך כלל. זה כבר צדיקות, הוא כבר מתקדם. נכון, אז היא ביקשה ממני, אמרתי להם, היא כל הזמן הסבירה לי, וזה לקח לנו, כל המופע הזה להכין אותו, לקח שנה. היא כל הזמן הסבירה לי, ודיברה ואמרה, זה, מה שאנחנו עושים זה שליחות, זה שליחות, זה שליחות. עכשיו, אני אומר לך, לא הבנתי על מה היא מדברת איתי. עשינו את המופע, לא הבנתי איך, אני... הפעם הראשונה שהבנתי שזה שליחות... שראית? שעשינו את המופע, וכשהסתיים המופע, ובאו אליי אנשים. והתחילו לדבר איתי, ואמרו, גם אנחנו, גם אני, גם פה... סיפרתם אותנו, בעצם. סיפרתם את הסיפור חיים שלנו. זוגות שהם לא דתיים. למרות שאנחנו מספרים את הסיפור שלנו. אבל, אבל, אבל זה, זה חווה כל כך הרבה אנשים, ש, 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 שפה הבנתי את, את, את השליחות. ומה עכשיו בקורונה, אתם הפסקתם עם זה, או שאתם עושים את זה דרך הדיגיטל? לא, אנחנו לא עושים דרך הדיגיטל, אנחנו מחכים בעצם לקפסולות המאושרות, גם על גגות, בתים, ככה עשינו, וגם על, תראה, הופענו ברחבי הארץ באמת במקומות שונים, מול קהלים שונים. הסיפור מעורב, הסיפור על, על זוג שבעצם זה, כל אחד זה, נמצא במקום קצת שונה. האמת שזה נכון. פותח לסלון הבית. את החיים ואת האתגרים ואת הדברים הלא פשוטים, אבל יש להכל פתרון. זה מופע מנחם, מבחינתי זה באמת מופע מנחם להגיד לכולם, תראה, אנחנו בדור מאוד מאוד חצוי, וגם בדור שהניסיון, לדעתי, איך שאני רואה את הדברים, המאוד קשה זה לשמור על משפחה וזוגיות. אז מה עם הילדים? הילדים לא בעניין, נכון? הם גדולים כבר. אז איך, איך מה קרה בכל זאת? איך אתם... הם גדולים. תשמע, לא רוצה לראות אותך בשבת, רוצים לקפוץ עליכם, בטח... לא, רגע, אז רגע, רגע, אז את פה עכשיו אתה מדבר על העניין של, של הפשרות, כן, ומה שאנחנו מקבלים. כן, הבית שלנו פתוח בשבת. אז באים. באים. ואז מה קורה? עכשיו, רוצים, אמא, לא... תביא לי בבקשה, לא, מה, איך זה... באים, לא, לא... בוכים שאי אפשר לעשות נספרסו במכונה, אז אוקיי, אבל תראה, לאף אחד זה לא קל מסביב. כמה ילדים יש לך מהנסמים הקודמים? יש לי שתי בנות ושתי נכדות. שלושה. זה 15 סך הכל. כן, נכון. 15 סך הכל. שהם לא בעניין הזה שבכלל, הם מהדור של תל אביב. הם לא בעניין הזה, אבל אני יכול להגיד לך ש... תראה, אנחנו עושים קידוש, הם באים איתנו לקידוש. בסדר, אחרי הקידוש הם יוצאים, חוזרים הביתה. ואז מה, מדליקים טלוויזיה? לא, זה לא, מכבדים. חוץ מדבר אחד. לא מדליקים טלוויזיה. אבל אם הוא רוצה פה בטלפון... למעט. למעט. אם יש מכבי תל אביב ביום שישי... אז מה עושים? אז אני... אתה מאשר. אני מאשר. ואז הגיתי קצת עצובה. נכון. אבל אתה יודע, אני למדתי שלפעמים לא לעשות את המצווה, זה המצווה. עכשיו, זה לא פתח לכל אחד לקצר, כן? אבל באמת למדתי שהדבר הכי חשוב, הרי, תראה, בורא עולם שם אותי במצב הזה. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק, הוא לא צריך עוזרת, והוא לא צריך מישהי שעושה לו בייפסים וכולי כאלה, הוא צריך שאנחנו נהיה בשמחה. מה, אני יכול להגיד לך שבהתחלה, כשהיא הקשתה יותר, ככל שהיא הקשתה יותר, אני התרחקתי יותר. שהיא פתחה, באת. שהיא פתחה, אני באתי. אז מה הנקודה שלך? איפה לך זה תפס? רגע, גם את לא גדלת בבני ברק, אז מאיפה, איך זה התחיל אצלך, אם יש לך איזה נקודה שאפשר לסמן אותה? אני אגיד לך, הנקודה שאפשר לסמן אותה, והוא ראה את זה קורה בפועל, זה מהשנייה שפתחתי ספר טניה. שמה זה קרה? שמה זה קרה. בשנייה הראשונה שפתחתי ספר טניה, אני מבחינתי הגעתי הביתה. זה הספר שתפס אותך? זה הספר, החסידות, הטניה, השמחה, ההוראות, שמה. זה הבית שלי. ואז השלב הבא זה היה מה, להצטרף לך בית. השלב הבא זה לדעת שאני צומחת עכשיו. זה השלב הבא.
וכל היתר קרה מהר מאוד. והילדים והמשפחה שלך לא אומרים, מה קרה לך? קשה, זה לא פשוט. איפה הלך? זה לא פשוט, הרבה בחיות. כל שלב הוא היה... כל שלב היה... היה קשה? קשה, כן. זה לנתק... אבל אני חושב שהגענו לאיזשהו... גם משפחה שרגילה לחוג את ימי הולדת, ואת המפגשים, ואת החגים ביחד, נאלצה לעשות כל פעם... אבל עכשיו הגעתם לאיזשהו בלנס משותף, לאיזו הרמוניה משותפת. לאיזושהי הרמוניה משפחתית שכולם מאושרים במקומם הטוב. כן, ולדעת גם שאין מושלם, זאת אומרת... אבל יש שלם. יש שלם, אין מושלם. תראה, אני היה שלב שהצעתי להפשרה מאוד מאוד, שבעיניי זה היה הופך את הכל לחלום. בוא תציע לי. הפשרה הייתה, אמרתי לה, תראי, 5 שבתות, אנחנו שומרים, אני שומר איתך פרפקט, אחת... נוסעת איתי לאן שצריך. יש עם זה בעיה הלכתית, אבל תשמע, יש פה התחלה, יש פה התחלה. כפי שאתה יודע שהפשרה לא התקבלה. הבנת שוויתרתי. אבל יש פה התחלה. תשמע, אני שואל לכם, אנחנו נמצאים, אני הטייס בבית ואשתי החסידה. היום כבר לא, כי בסוף היא ניצחה את הסיפור, אבל אין ספק שגם אני עברתי תהליך שאתה עברת, וכמובן זה הלך יותר לאט וכולי, אבל בסופו של דבר, שיש ילדים צעירים וקטנים יותר שאתה עוד מעצב אותם, צריך לבחור קו. אתם כבר, יש לכם פריבילגיה, עדיין לחיות ככה כילדים גדלים, וכבר זה לא משפיע על הבית. אבל אנחנו בסוף היום צריכים לעשות החלטה, לכאן או לכאן, כי אי אפשר, ילד רואה X, רואה Y, והוא צריך, הוא משתגע אל איפה הולכים. אנחנו חשבנו על זה שאם היינו צריכים לעשות את זה ביחד עם ילדים, לא בטוח שהיינו צריכים את זה. לא בטוח שזה לא היה מפרק אותנו. מזל שאתם ביחד, ואתם ממשיכים להשפיע עלינו. אנחנו נצא לתפסק, אנחנו מודים לכם שבאתם, כבר עשיתם דברים טובים, גם היום כשאין הופעות. ברוך השם. תמשיכו להופיע, וכשאיך יגמר הקורונה, אנחנו נבוא לראות את הטייס ואת החסידה באהבה גדולה. אמן. ואנחנו מחזרים לעוד כמה פרסומות, כי יש פה עוד כמה הפתעות, עוד אושפיזין. אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. אנחנו בסוכה כאן, איזה כיף. עוד פעם אני מחזיר את האושפיז שלי, שהתחיל את התכנית, כי הוא שמח פה את כולם, וביקשו הצופים עוד לשמוח. הם זקוקים לזריקה של שמחה. אז אני איתך שוב יקירי, מה שלומך? ברוך השם. מנדי, תגיד, שמע, אתה... אני רוצה להגיד לך שהאווירה כאן בירושלים, זה משהו מיוחד. כי ראש העיר היה פה בגלל זה. זה בגלל שראש העיר, הוא הביא איתו את האווירה. הוא הביא את השמחה של ירושלים. אני חושב שזה... האווירה שמגיע מהכוח של העיר הקדושה. אתה עצוב לפעמים? תגיד את האמת. אני משתדל לא להגיע לזה. אני אגיד לך משהו, כי באמת להגיע לשמחה צריך, כמו שכל מקצוע שאתה רוצה להגיע אליו, אתה צריך ללמוד. אנחנו עכשיו מנענעים את ארבעת המינים, ואנחנו אומרים שהכל אנחנו רוצים להביא את כל ה... אומרים בחסידות, בקבלה, שאנחנו לוקחים את ארבעת המינים, שזה ביחד 7, ועושים 3 פעמים, זה כן. ספירות, כדי למה? כדי לדעת, כדי להגיע הכל לדעת. הדעת זה הבחינה של ההכרה. החיבור בין חוכמה ובינה. חוכמה ובינה, נכון. מה זה דעת? והאדם ידע את חווה, זאת אומרת, זה התקשרות חיבור, והתחברות. נכון. זאת אומרת, הכרה שהיא פועלת למעשה. ואם לפעמים יש לנו... כמו כולם, יש קשיים, ויש ניסיונות, ויש את החיים, ויש ילדים, ויש ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אבל לפעמים, קח ספר שמדבר על חוכמה, תמצא, קח איזה סיפור טוב שמורר אותך, תחשוב איזה מחשבה טובה, שמחה, בשמחה. במחשבה. מחשבה טובה. תעורר את עצמך, זה כמו עבודת השם כמו כל דבר. להגיד, אני אהיה שמח. אתה יודע, מה ההבדל בין ססון לשמחה? מה ההבדל? ססון, זה, אתה רואה מישהו רוקד, ובססון. זאת אומרת, זה ראית פעולה חיצונית ש... שמחה זה משהו פנימי. שמחה זה משהו... אותי לא מחשבה, משהו במחשבה פנימית. אתה יכול להיות בפנים, יכול להיות מכונס, אבל אתה באמת יהודי שמח. שמח בחלקך, שמח במה שאתה מאמין, שמח במה שאתה רואה, שמח במה שאתה חי. תן לנו טריק, איך אתה נכנס לשמחה? מה הטריק שלך? תן לנו את הסוף. אני אגיד לך משהו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי. שאני חי בחיים של שמחה. אני כל הזמן מקבל הזמנות לשמחות. אני בערב הולך לשמחות, אני... אבל יש לך אנשים, אני צריך לחשוב, אשמה, קורונה, מחלות, נגיף, פרנסה, אנשים מפוטרים. תן לנו איזה טריק, למרות הכל, איך להישאר בשמחה או להיות בשמחה. קודם כל, אנחנו צריכים לזכור. יש לנו עכשיו, אנחנו עם דלת מינים, אחד מהם זה האתרוג. האתרוג זה אמונה, תשובה, רפואה, גאולה. אז דבר ראשון זה אמונה. להתחזק באמונה, לדעת שטוב השם, אין כמו השם, השם... וגם זה ממנו. ו...
כן, כי השם עוז וחדווה במקומו. כך כתוב על הקדוש ברוך הוא. אז ממילא לא יכול להיות, הקדוש ברוך הוא ועצבות לא. אנחנו מאמינים, גם אם זה נראה חושך, גם אם זה נראה מגפה, וזה נראה נורא, וזה באמת מצב שזה... זה טוב. ביחד עם, עם התקווה, ביחד עם האמונה, לבקש גם להשם, ויצעקו אל השם בצער להם, אם מצוקותיהם יוציאם. קדימה. אז תחבר אותנו עכשיו, צריך, לא רק במילים. באמת, עודד, אם זה, יש לנו את הפלטפורמה הזאת של ערוץ 20, כן. בוא נבקש. נו. שכל אחד יוציא את השמחה מהסגר. שמחה, כן. הסגר צריך הגוף לשמור... הגוף בסגר, סגר השמחה מחוץ לסגר. השמחה מחוץ לסגר. תעשו בבית, תוציאו טייפ, תרקדו עם הילדים קדימה. בסוכה. אז בוא, בוא, תוציאו אותנו, אסי. תן לשמחה שלנו דרור. בבקשה. עם אשר גבאי. קדימה, קדימה. אתה, אפשר? מה שאתה רוצה, תעני איתך, תתחיל, אני בא. אוקיי. אריכות ימים ושנים טובות.
דואט חלומי. שבתוך הסתרה, רואי בוודאי גם שם, נמצא השם מזבדך. איי, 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 גם אחרי הדברים הקשים עוברים עליך. אני עומד, אני עומד, אני עומד. וגם אחרי הדברים הקשים עוברים עלינו, אני עומד, אני עומד. מנדי יקירי, מנדי, אנחנו מודים לך מנדי שהייתה ככה שימחת אותנו וישר גבי, תודה רבה על הקדים. היה עונג גדול, אתה השמחה המהלכת, אתה השמחה של בית השואבה, של סוכות, של כולנו. אנחנו גם רוצים לכם להודות לכם מעומק הלב שהייתם איתנו היום. אנחנו מחר נהיה כאן שוב בחמש בערב עם עוד אושפיזים, עם עוד אנשים מעניינים, עם עוד השמחה בסוכה כאן. תודה לכם, נתראה בקרוב. תהיו עם ערוץ 20 היום ב-8:20, לייב, 20 בלייב עם יונתן רזל, עם אמיר בניון, עם יונתן רושל, הרבה אנשים שיהיו כאן, יהיה פה שמחה גדולה. אל תעזבו, תהיו כל הלילה עם ערוץ 20, כי ההפתעות רק מתחילות. אנחנו כאן איתכם, ניפגש מחר, חג שמח, להתראות.